רוצות לדעת לעשות כזה. צללית שהיא כולה מנצנצים לסילבסטר. זה הזמן. ולכן הכנתי עין אחת שהיא כבר מוכנה, כדי שלא תיבהלו מהתוצאה. ובעין השנייה, אני פשוט אדגים לכם איך עושים את זה. דבר ראשון והחשוב ביותר, החומרים. ספרי לשיער. נצנצים. בירוק. ובכחול. העין כבר מאופרת מבפנים בשחור, כדי שיהיה לנו קונטור נכון לעין, ואנחנו מתחילות. חייבים מטליות לחות בהישג יד, סלוטייפ, שהכינותי לי מראש, ואנחנו מתחילים. את הספרי אני מניחה בתוך קופסה קטנה, איזשהו כלי, לא משנה איזה, פשוט ממלאה אותו בספרי. העבודה היא עבודה זריזה ביותר, מפני שהספרי משמש דבק לזמן קצר ביותר. אתם זוכרות, אנחנו מרימות את האף, ומותחות, ומורחות על החלק הראשון. את הספרי נוגעות. בנצנצים הכחולים, מתופפות למנוע את המיותר, ובצורה מאוד מאוד זריזה מניחות אותם בדיוק איפה שהנחנו את הספרי. חשוב ליצור משטח כמה שיותר חלק ואחיד. חשוב להגיע אל הפינות, מפני שאלה הפינישים שלנו. זה השלב הראשון. בשלב השני, שוב לוקחים את המטלית, מנקים היטב את המברשת מהשאריות הכחולות, נוגעים בספרי לשיער, ועכשיו אנחנו מורחות את הספרי בדיוק איפה שנרצה להדביק עכשיו. לוקחים את הנצנצים הירוקים, מתופפים פנימה על המברשת, מותחים את האף ומניחים במקום. עכשיו זה הזמן של הנקודות הקטנות, שעושות את הצללית הזאת פשוט מושלמת. אני רואה ומסתכלת מה עלה לתקן, כדי ליצור מראה יותר סימטרי. חשוב לי לציין, אסור שהמברשת שנוגעת בספרי לשיער תהיה ספוגה בחומר, אלא סחוטה. זאת אומרת, אנחנו נוגעים בה, ואז אנחנו סוחטים אותה. כדי לא ליצור כניסה של עדים מיותרים אל תוך העין, זה שורף. ועכשיו התפקיד של הסלוטייפ. אתם רואים איך זה נראה כרגע? זה קצת גושי ומלוכלך, ואנחנו עוברות לסלוטייפ. עם הסלוטייפ אנחנו בעצם עושות את הסיום של הצללית הזאת. אנחנו מורידות את כל המיותר. הדרך היחידה להוריד נצנצים זה סלוטייפ. עד שלא נשארים נצנצים.
ועכשיו מלמעלה. אני חוזרת על הקונטור של העין. עם איילנר ג'ל שחור. ממלאה את החלק שקרוב לריסים. עם איילנר ג'ל כחול צובעת את החלק שמתחת לעין. פשוט יוצרת לי את המראה של עין חתולית. עם האייליינר. הרבה מאסקרה. ולסיום סיומת, מי שזוכרת את האודם האדום, אז אם כבר אז כבר סילבסטר. ליפסטיק בעצמו משמש יופי של דבק לנצנצים. פשוט עליו. צריך לזכור ולדעת שנצנצים צריך לעבוד מאוד מאוד בזהירות, בייחוד מהעין, כדי שהם לא ייכנסו לעין בזמן שמורידים את הצללית. לשם כך אני ממליצה להשתמש במטלית לך כשהיא ספוגה במים ולהוריד את הצללית בצורה עדינה מאוד מן העפעף. איך תשרפו את הסילבסטר.